ביקורת לקוח סמוי לסניף פתח תקווה של חברת ריזוטו שמוכרת רהיטים, אבל חבל על הזמן. אז הם מאוד התאמצו וקיבלו אישור ממנכ״ל הרשת ומהסגנית שלו, אני לא יודע ממי, ונותנים לנו פה את את הסלון הזה שיש לו גם ריקליינר, ומקיע להם בהחלט ציון ביקורת לקוח סמוי 10/10. כל הכבוד גם לעובדת שטיפלה בנו.